סלע בנהר. כתבה ריקי זקן. אם סלע בנהר היה יודע לדבר, מה לדעתכם הוא היה אומר? על מה הוא היה מספר? הכל סביבו זורם, והוא עומד דומם. למענו תמיד השמש שמחה, הסלע תמיד במצב מנוחה. עומד סלע גדול בנהר זורם, עומד הסלע דומם. מעליו קוצפים המים ולרגליו נרגעים. יסודות בנחלים, אותם יודעים רק הסלעים. שב, ספר בשקט את עודך, והסלע ישמור לך.